רק בסביבה שלו. יש למשל מלבוש אחד, מה שהאדם לובש אותו, קשה להגיד שזה ממש מלבוש, אבל זה מגן עליו, זה הבית שלו. יש בתוך הבית, יש לו מצווה לעשות מזוזה, שיהיה לו שמירה על הבית, מה שיש לו קשר כשהוא נכנס, יוצא, יש לו זיכרון, שיש לו קשר עם בורא עולם. אחר כך יש לו מלבושים יותר קרובים. יש לו את הבגדים שהוא לובש אותם, שמכסים את גופו. בבגדים האלה גם יש מצווה חיובית, זה המצווה ציציס. שאדם יהיה לו ציציס, בציציס יש, כשכתוב בפסוק, היה לכם לציציס, כתוב בספר חרדים, ואויו זה אותיות הוויה, זה אותיות של שם השם יתקרות. לכן, אומר ברחמים, זה אותיות מלך. אז ברוך הוא מלך, והיה לכם לציציס, למשול, מציץ מן החרקים. ברוך הוא משגיח ורואה כל מה שאדם עושה. והוא ניסה ויסוי, זה אותיות והראיתם אותו. זאת אומרת שיש איזשהו קשר, זיכרון קבוע במצווה על הלבוש החיצוני הגדול הזה, הבית שלו, המזוזה. ויש לו את הקשר עם המלבושים, הציציס. והתרס חיים יש לו מצווה בגופו. מה שיש לו בריס, מה שהקדוש ברוך הוא קרא ברית ישראל, זה מצווה לא בלבוש החיצוני שלו ולא בעוטף אותו, אלא בבשר והעצמות, והגידים אשר חופפים על עברי הנשורת שלו. שם יש לו עוד ברית קודש. ככה אומר התרס חיים. כמה ההשפעה של עוד ברית כזה רואים כמה יש לזה השפעה רואים בפרשת השבוע. יש לו איזושהי מחשבה מעוותת שאהבתי את סדריני וסטישני וסבוני, שהוא מתקשר, נוח לו להיות עבד. עבד נותנים לו מה שהוא צריך. יש לו קר וכסף, יש לו אוכל, מסודר, יש לו אישה שהיא לא שלו, יש לו ילדים שבעצם לא שלו, אבל הוא אומר עליהם, אהבתי סדריני וסטישני וסבוני, הוא לקח לעצמו אדון חדש. אדון חדש הוא לקח לעצמו, לא אספריאילו, שחתם בו אספריאילש, לקח לעצמו אדון חדש, גם עושים לו עוד ברית, עוד, לא ברית, עושים לו עוד קלון. עושים לו רצייה באוזן. זאת אומרת, יש פה אחד, מציאות כזו שהנוגה, שהמחשבה של האודו משפיעה על הלבוש שלו, מקדשים את הלבוש שלו, אבל זה שלום הפוך, זה רואים לו בפעם שלו. אז פה, שזכינו, שהקדוש ברוך הוא רצה לעשות לעצמו בריס, בשר אדם, בן אנוש, שזכינו מצד אבו מובינו כבר, ממש מוריש לנו את הכוח הזה. אומר הבא, מדוע הבא בשביל חוסמילה, אומר שהמיילה של קיום הבריס הוא לא רק מה שאדם עשה בסבילה נולד, אלא שהוא זוכה אחר כך במשך ימי חייו, לקדש את עצמו, את מחשבותיו, ונשאר הקשר הזה, מה שיש לו עם ברואילו, מה שהוא זכה בטהרתו, בשיא טהרתו, ביענתותו, הוא זכה לקבל להיות בן בריס עם ברואילו, הוא זוכה על ידי עצם התורה שלו וזכות המחשבה שלו, שהברית הזאת נשארת קיימת לנצח, ומתחזקת אצלו. השם יעזור, בעזרת השם. החברינו, נכד שנולד, ויעיל, בעזרת השם, נזכה באמת עם השם שהוא נושא, יעקב, שהוא בחיר האורס,
היה לא שליוי גומש שמע אנטרוסוי בכל קושקוש השם יעזור באמת שגם הרח המילון יעקב ויואיר מזרח בעזרת השם שיזכה בעזרת השם לגדול טבו, קופו, ומתנתלים ונזכה אנחנו גם נשתתף תמיד במנחות של הערב במנחות של כל הצאצאים גם מצד משפחת לבני עם ההורים בעזרת השם עם כל המשתתפים וכל המשתתפים באמת שנזכה כולנו בעזרת השם שליהו הדובי שבא להשתתף בברית יבוא ויגאלנו במהרה. אמן.